מה קורה אנשים כנה, שהיום זה סרטון עדכון, כמובן שיהיה ביום חמישי עדיין סרטון, זה לא עושה שכאילו לא יהיה סרטון ביום חמישי, אבל אני רציתי לדבר על שאני מדברים פוקימון, אני מדבר על הסרטונים האלה, אני לא נראה לי אעשה אותם כל שבוע, אולי כל שבועיים בסוף, ואז אני אדבר על 2 פרקים כל פעם, ואז יהיה יותר תוכן וכאילו יותר דברים, ויהיה גם זמן, יהיה לי גם כאילו יותר סרטונים מסוגים אחרים, כמו אנימציות שמזמן לא עשיתי וזה, ובגלל שאתם נשארתם עד לסוף העדכון, אז אני אגלה לכם קצת הצצה מהסרטון שיהיה ביום חמישי. יהיה. אולי אני אכתוב אותו פשוט. טוב, יאללה. אם נהנתם, תעשו לייק, סאב, תלחצו על הפעמון. יאללה ביי. נתראה ביום חמישי.